חבר'ה, זה מוקצן, קחו את זה ברוח טובה. זה כדי לסיים את ה... לא, אל צלם. אני לא מצלם. נראה לך? אני בחורה. דביר מלהעביר את דביר. צוות יקר, מעניינות, כאן מירי עם עדכונים חדשים, יום שני מסיבה בטינקרבל, יום שלישי מסיבה באוקספורד, חמישי כולם הולכים לא זוכרת, יום שישי כולם לסלסה, יהיה מטורף חבר'ה, יהיה כיף. קבלו ביטוי, אני שומרת שבת, סופי תהיה, חיים ישמור על הילדים, יהיה כיף, כולנו נלך, אנחנו נהנה, זה, ובקשר לסוודר הכחול שלי, אני מוכרת אותו לכל מי שרוצה, אתם יודעים שזה רגע היסטורי בשבילי, ותנו גז, הפניות, הסכמות, אני עם 3 הסכמות, 2 הפניות, 3 תיקופים. ומתי נעים? מה אני יכולה לעזור? ביקש שתעביר אותי למישהו אחר. מה זאת אומרת תעביר אותי? אתה מדבר עם ענת. אני אמרתי רק, אין איזה דבר כאילו. סליחה, אין לי כוח לכל הבלבול הזה, אתה יכול להעביר אותי למישהו אחר? טוב, כאילו, רק בגלל שזה בעיה שלך, כאילו, אתה מדבר פה מישהי שאבא של אליעז מאח הגדול, סקר אותה 100, אבל אם אתה סקר אותה, ביי. תביעות שלום, מדברת סלי, במה אני יכולה לעזור? כן, במה אני יכולה לעזור? תקשיבי רגע, אני נמצא עכשיו במוסף, אני צריך להלכה לרכב חליפי, אני לא יכול, אני... רגע, מה מספר תביעה? כן. 862. אני לא מבינה מה העצבים, רק רגע. יאללה כבר, את אדישה. אני רואה שזה יהיה מאוד בעייתי. רק רגע, תמתיני איתי רק רגע. למה מדברת ככה? אני דיסלקטית. לא מבינים. אתם יודעים, חניכה חדשה? ככה, אם לא תסתדרי גם. אני ממש מתנצלת על ההמתנה, אני אבדוק את זה ואני כבר אהיה איתך. אז זה רק כבר, זה כאילו. סיגלית? סיגי? מוריה? סיגלית? סיגלית, המבוטח... איך הוא המבוטח? מה השם שלו? לאיזה מוסך הוא הלך? תגידי את השם של המבוטח. מי זה? איך הוא המבוטח? מה הוא רוצה? אני דיברתי לו עם שלמה, אני דיברתי כבר עם המוסך, המוסך דיבר איתו. תחזרי למבוטח, תגידי לו, תעדכני אותי מה קורה. טוב? ביי. אל תלחצי. שלומי, אני ממש מתנצלת על ההמתנה. זה לא יהיה אפשרי. סליחה, אל תרים עליי את הקול שלך. זה לא יהיה אפשרי, ואני מאחלת לך שיהיה לך יום מקסים כמוני. ראית? רק חודים. אם היא מדברת איתו בשפה יותר מהירה, אולי אני מבין. זה כאילו דיסלקטית. טוב, זה היה תקום מערכון אחד. אופשר צריכה לשחק בבימה או חבל. אוקיי. עכשיו זה קטע חדש. קבלו ביטוי. לא, רגע, שנייה. אוקיי? הלו. מה? אתה גר באילת? אני בשוק, זה ליד המושב שלי, מושב קדמת צבי, ליד רמת הגולן. אני בשוק, כולם גם מכיר את אבא שלי ואת אמא שלי, אני בשוק. הלו. אני בשוק שם. רגע, מוריה, אני בשוק. תמתיני רק רגע. תקצרי את השיחות שלך. עופרי, תקצרי, למה צריכה להיכנס לפינה בעל בכלל? את לא מבינה, זה מושב קדמת צבי. זה מושב שעות אתה נעלה מהמפה, אני לא אומרת את זה לקרות. מוריה עופרי, מה קורה בעיה בצוות? זה באילת. מה זאת אומרת זה באילת? לא אמרנו שזה בראשון? ומה עם הכסף? אני צריכה לאסוף כסף. לא, אני לא יודעת, אני מושב קדמת צבי. עופרי, תקשיבי לי טוב, קדמת צבי
nobody fucking מכיר את המקום הזה. אני מושג כמו זה נמצא, אם לא עושים את זה בראשון, אז אני לא בא. אם אני לא בא, אז גם לא יהיה פיצות, כי אני זאת שמזמינה את הפיצות. זאת אומרת שאם אני לא בא, לא יהיה פיצות ולא יהיה רצפת, זה גם לא ישווה בכלל. אולי, אני לא יודעת איזה לקרות, מה אצלי? זה עוד קטע עכשיו. אוקיי, זה היה עוד קטע. אוקיי, קטע חדש, חבר'ה, אני מדגישה, אנחנו מקצינים. מקצינים, אתה רוצה לעשות את זה עכשיו? מה זה? גלי, זה יואו. אני הולכת להשתין פה. מה זה בהומור? תביא עוד קדימה. חזני, בוקר טוב, מה שלומך? דנה, בוקר טוב, מה שלומך? אדיר, בוקר טוב, מה שלומך? נו, אבל חכה עכשיו. נו, לה. אני מספיק צוחקת. אדיר, מה שלומך? תודה, דני. איך הייתה משמרת? חזני, אני יכולה להגיד לך בוקר טוב, מה שלומך? פרי, בוקר טוב, מה שלומך? אדיר, שכחתי להגיד לך מה שלומך? אני לא צריך סירת בסתם מגלה, עצמה אותי. טוב, אז באתי להגיד לך מה בסירות, מה קרה? יש סידור עבודה. כן, ילדים בבוקר, סידור עבודה. אני לא אהיה סידור עבודה? אני הולך לנסוע את זה ביום חמישי, אבל זה כבר היה לנו. אין עליי, תודה. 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 סידור עבודה, מוקד תביעות. יום ראשון, 8:03. 5 דקות. יום ראשון, 8:03. יום שני, 8:03. שלישי, 8:03. רביעי, 8:05. אדיר, תתאפסי. צוות יקר שלום. אבא שלי! אני עובדת 8:05. לא יודעת מה אני אעשה, זה עניין של חיים ומוות. אני חייבת שמישהו יפתור לי שעתיים. הכל, העיקר, שאני יוצאת, זה עניין של חיים ומוות. בבקשה, פליז. אדיר. יוסי, תקשיב, אני באמת מצטערת שאני מפריעה לך עכשיו, אבל אני חייבת יום רביעי. מה? כן, ראיתי את המייל. ראית את המייל? כן. אתה תוכל למשוך לי? תקשיב, אני מבין שזה חשוב לך. אני מבין שזה ממש חשוב לך. אני מבין את זה שזה ממש חשוב לך. אבל תראי, באחת יש לי תפילת שחריה. אחרי זה, ב3 יש לי תפילת מנחה. אחרי זה יש לי תפילת ערבית, ואחרי זה יש לי תפילה שאחרי ערבית, ואחרי זה יש לי תפילה שאחרי ערבית, ובעברית. טוב, אני לא יכולה. צריך עניין של חיים ומוות, אני חושבת אבל שתדביר. טוב. מה זה? אני אסביר. בעבר הייתם מפקח לביטוח, אז זה יכול ביטוח עולם של אופנועים. כל האפליקציה האפלטונית הזאת, של כל הפוליטיקה של אופנועים, זה עלה. צריך לעשות משהו. צודק. צריכים לעשות עם זה משהו. כן, אדיר, איך אני יכול לעבור? שבי קודם כל, תשבי, אל תיבנה. איך הוא עלה לשמים? לפני זה קודם כל תביא לי את הנס והשוגי שלי, כי אני לא יכול בלי זה לך. בלי זה אני חושב לא יכול. כן. תקשיב, יום רביעי, אני חייבת אותך דחוף. יום רביעי, אני עומדת עד השעה 5 ואני חייבת תרגי. איזה שעות אני שלך? משעה עכשיו 5. אני חייבת שעדיין, צריך חולזנית שחיים ומוות, אני חייבת. טוב, תני לי עכשיו רגע, יום רביעי 3 עד 5. אני אעשה איתך כזה עסק. תרגי, מה פה? שנייה, עסק. אני אצור לך בין 3 עד 5, אבל אם תעני לי על יחידת דיווח. שימי לב. 4 מילים, 20 אותיות, אין רזים, סופית אותיות. 20, 19,
אבל תבואי לשולחן עכשיו. שם. זה היה טוב, דביר. לדעתי. שטויות שלום, מדברת נטלי, ומה אני יכולה לעזור? כן, בטח. בסדר, אין בעיה. תקשיב, כעיקרון חוק השמיים אומר שאסור לי לבחור בשבילך שמיים. אסור לי. אבל, אתה יודע, אנחנו לא עושים ניגוד אינטרסים. אבל אני יכולה להמליץ לך על שמיים אחד, הוא חבל על הזמן. הוא ייתן לך הנחה, הכל. חבל על הזמן. אסור. זה כמובן שזה מותר. אם זה, אני מציעה לך, זה פשוט בגלל שאתה מבוטח שלי ואתה שתהיה מרוצה מהטיפול. מצוין, אתה בשם אבי חזן, 04 565 4070. כן, זה הטלפון בבית. אל תדאג, אם הוא לא יענה לך, אני אענה לך. אני אענה לך. תגיד מה, אני התחפרה את זה אבא שלי, ברור שאני אביא צריכה להגיד שמה לך. חדני? חכה שנייה, אני איתך. דנה. HB3, כחול נובע, בלי שיעשה את העיגון מסביב. יו, תודה. אני פשוט לא יכולה לעשות את המשמרת ליד שלה. 2 שקלים? שנייה, תגידי מה את כסף לפיצה? זה גם לפיצה. אז זה גם לפיצה? כן. אז צוות שתלם, חבל על הזמן. תגידי, לכי לאושר, היא גם מחפשת למי לשלם, וגם היא רוצה לדעת מכל הכסף, והיא צריכה את העד שלה. יופי. אז אתה איתי? אתה רושם אבי חסן? לא אכפת לי. סגור, ביי. יו, את לא מבינה, קיבלתי סקר 100, אני מתה, יוסף הוא חמוד, כפרות עליו, אני מתה עליו, אני חייבת לדבר איתו. אבי, זאת אושר מהביטוח. כן, הוא תחפש אותי בפייסבוק, אני חיפשתי אותך אתמול. אני יודעת, קיבלתי סקר 100. אני יודעת, אני מתה על המבוטחים האלה, מה את רוצה, דנה? אני מתה עליהם. תגיד להם 2 דקות. עוד 2 דקות. אנחנו מצטערים, אנחנו מצטערים. אין בעיה, 2 דקות? אני סומכת. בסדר? בסדר כבר. אופציה 3 שלך זה אבל כל אתה תכנסנו מוסך בתי הסדר, תקן את הרכב, תקבל 10 דקות בחזרה הימית, אם תבוא שיש לך בית כיוון 3 חוץ, זה יקרה גם 3 שנים קרובות. רגע. מה זה? מהר מדי. בסדר יותר לאט? אל תגידו שיש לו הסדר. אל תגידו שיש לו הסדר. אנחנו לא רוצים שיהיה לו הסדר, נקודה. את צודקת, אני מתנצל. אין לך הסדר, אנחנו לא ניתן לך הסדר. אתה אפס מאופס, אתה אפס מאופס. את צודקת, אני מצטער, את צודקת. אני מצטער, מה זה מצטער? אני אעבר לרגליך. אתה אין, זה. את צודקת, אני מצטער, צודקת. הרעיון הזה שלך? עכשיו. יאללה, זרי, 2 אחרונים. 2 אחרונים, יאללה. יו, תקשיבי, את לא מבינה. אני התחלתי משמרת ב8, עכשיו 10. אני עד עכשיו עם פאקינג 8 תברים 5 הפניות להסדר. יש לי עד 5 להגיד עוד 1200 הפניות. אני לא יודעת מה לעשות. אני מתחלת לעמוד ביד ואני לא יודעת מה אני עושה. אני שעתיים, אני אסתר רק 800 הפניות להסדר ואני לא יודעת מה לעשות. רגע, אחרי שנייה ששיחה. את יודעת שלא מדבר עם ג'ולי, מה אני יכולה לעזור? הגעת דרך הנתב של ההפניות להסדר? אוקיי. אתה בעל מוסך פרטי? אוקיי, אין בעיה עם זה. אתה רוצה ערב חליפי? לא, תגיד אם אתה רוצה ערב חליפי, כי במוסך שאתה לא יכול לקבל. אתה רוצה מוסך חליפי? לא, תגיד אם אתה רוצה ערב חליפי, אין כזה דבר. אתה רוצה מוסך הסדר, זה מוסך הסדר. יש לך השתתפות עצמית נמוכה, יש לך ערב חליפי? אתה רוצה ערב חליפי או לא? אין בעיה, מחר בדוקטור פח וצבע וירון יהוד ב8 בבוקר, ביי. תביעות שלום, מדברת דניה, ומה אני יכולה לעזור? מוסך פרטי? אני רואה שכאילו לך הפניה למוסך הסדר, אבל... פרטי? טוב, אני אעשה. דניה, מה קרה? מה קרה? למה בוכה? אני רואה להרוג אותי! למה? מה קרה? מה עשית? זה מוסך פרטי! אני נשבעת, זה מוסך שלו! זה מוסך שלו! בסדר, לא נורא, כלום, לא היא הורגת אותי, אני לא
קרה כלום, דניאל, לא קרה כלום. לא קרה כלום. זהו. אנחנו גם לא הולכים שנייה. זהו, סיימתם? רגע. רגע. מה עם קריסטי? לא, זה בסדר. מה את צריכה? אני צריכה 2 שקל בשביל הפיצות בעייתים. אני שונאת פיצות. אני לא יכולה פיצות. יש לי רעיון. אני אגיד לקריסטין השטחים. מה תגיד לנו? מכינה פיצות, מפרום, קוסקוס, עניינים, בלאגנים, לא אשכנזייה? איזה אשכנזייה זאתי? טוב, קריטי את זה. תגידי לי עוד שאתה מצטערת. אני אגיד אז זה הקטע ההומוריסטי של אושר, עופרי ושחר, תודה רבה להם. חבר'ה, זה הכל ברוח טובה, הכל כמובן מוקצן, הכל ברוח טובה. חבר'ה, שיהיה לכם חודש מדהים, מדהים, מדהים. אני מתגעגע אליכם, תביאו חיבוק. נתראה ב-18 בפברואר.